בוקר טוב לכל המתרחצים, מאחלת שירה מהמגדל. הקיץ נגמר, המים קצת יותר קרים, ועונת הרחצה הגיעה לסופה. עם הסיום הרשמי, גם השירה יורדת מהמגדל. לפני הפרידה, עוד מבט אחד מהמגדל על הזמן שעבר ועל זה שיבוא. למילה זמן בעברית משמעות מיוחדת. בשפות שונות היא מגלה משמעויות שונות ומעניינות. בשפות הלטיניות המילה טיימפו או טמפו מורה על זמן, אבל גם על מזג אוויר. כשמתרגמים אותה לאנגלית למשל, משתמשים במילה טיים. אבל המילה זמן בעברית מציעה את האפשרות שלא מדובר בסרגל קלנדרי עם שניות, דקות ושעות מדודות בסדר עוקב, אלא בחוויות ותחושות שאנחנו מזמנים לעצמנו. מזמנים לשון זמן. צונאמי שלא שמענו עליו לא מהווה חלק מהזמן שלנו. אבל אם הוא קרה לפני שנה ונודע לנו רק לפני רגע, במובן מסוים הוא קרה לנו עכשיו. אנשים אוהבים לקחת נתונים כדי לדבר על הזמן ולסכם תקופה. אז הנה כמה עובדות, כמה נתונים יבשים על אנשים רטובים. חלקם מדויקים ונכונים, חלקם הערכה גסה, ומקצתם שקר גס, פייק ניוז. בעונת הרחצה שמסתיימת, שטח הסביבה החופית בישראל שנותר למטרות נופש, חינוך, מדע ומחקר, לאחר שהופקעו ממנו שטחים לצורכי תשתיות וביטחון, הוא 2 סנטימטר לתושב. אם היה לכם מקום לפרוס מגבת, זה בזכות כל אותם מיליונים שלא הגיעו לחוף. בחוף הזה ביקרו העונה כ-1,500 איש ביום בממוצע, ומשקלם הכולל של הנמצאים במים בזמן נתון הוא 16 טון בקירוב. מספר הרוחצים שלבש העונה בגד ים שרובו כחול, כפול ממספרם של אלה שלבשו אדום. הצבעים הנפוצים היו בייבי בלו, ירוק מנטה, ורוד רך וצהוב חיוור. המשפט, היי בחור, כן אתה, ליד הדגל, אתה עם הלב השבור, בוא למגדל לקבל חיבוק, לא נאמר בעונה הזאת אפילו פעם אחת. ולמרות שהוא לא נאמר, המצילים במגדל הזה ובמגדל השכן, יהודה, איתי, רמי, אסף, גיא, נזי, אופר, ז'וז'ו ודני, עושים הרבה מעבר לשמירה על חיי המתרחצים, ובלי הרבה רוח וצלצולים, דואגים לחוויית רחצה נעימה ואנושית. כמו ששמעתם, תמונת הזמן שלנו מורכבת מחוויות מעט אקראיות, עובדות שלא בהכרח מתחברות בהיגיון פשוט, וכאלה שנושאות מטען רגשי. ואז אנחנו מנסים איכשהו לארוז אותן בשעות, ימים, חודשים ושנים. מעבר לכך, ככל שנגביה, נגלה שהזמן עובר יותר מהר. בחלל הזמן טס לעומת איך שהוא עובר על הקרקע. לזה אתם דווקא יכולים להאמין. כל סטודנט לתואר שלישי בפיזיקה שמסתובב כאן בחוף יוכל להסביר לכם איך זה קורה. בקיצור, שעונים הם עסק די מפוקפק. תקשיבו לזלדה, אישה ללא זמן, משוררת גדולה שידעה להסתפק במועט, בת דודתו של הרבי מלובביץ', ודווקא יונה וולך הביאה לראשונה את שיריה לדפוס. אישה ללא זמן מעט זלדה. אני האישה ללא זמן. חמדתי זמנה שופע של רעתי, והיא קנאה בי על כי אין לי זמן. חלמתי על נטיית יערות, ובהישג ידי אך שיחים בודדים. שאפתי לרוץ ברבבות מרוצים, והתנסיתי בשביב אחד בלבד. אך יודעת אני, כי אינני זבוב שבקע בשחר ומת בדמדומים. יומי הוא רימון, מלא גרעיני שני. הזמן הוא ידידי המונעני מלתואמם בבת אחת, כדי שיענה מכל אחד. מאחר שכל גרעין הוא יקום ומלואו, טוב להיות אישה ללא זמן. שירה מהמגדל מאחלת לכם חורף חמים ונעים, הנאה מלאה מכל טיפה של גשם ומכל רעד של קור.
המתרחצים שהשתתפו בעונה הזאת יחזרו גם בעונה הבאה, אבל יהיו גם חדשים. תודה על ההקשבה ולהתראות בעונה הבאה.